בישיבת חברותא מגיעים תלמידים שחוו אי הצלחות שהן לא פשוטות במהלך כל שנות הלימוד שלהם. דברים שיצרו אצלם איזה שהן חוויות רגשיות שמובילים אותם למקום מאוד נמוך. הייתי ילד בבית ספר, אף אחד לא ראה מה שיש לי בלב, כאילו. זה היה פחות או יותר להיות לבד. כשאחד מדבר, האחרים באמת מקשיבים. כל התרגילים האלה ברגע אחד מצליחים. אתה רואה את החרדה העצומה שהרבה מאוד הורים מגיעים עם הילדים שלהם לחברותא. הרבה מאוד מהילדים האלה קיבלו תווית של נכשל. חלק מהם ממש, אפשר להגיד, הרוסים או מאוחים ממערכת החינוך הרגילה. הם מגיעים בלי אמון. בנו, במורים, בצוות. יש כאן צוות לא שגרתי, שמסתכל בכלל על כל העניין של החינוך מנקודת מבט שונה לגמרי. הם רוצים לקחת את הילד מהמקום הכי למטה שהוא נמצא, ומה שמעניין אותם קודם כל זה להרים אותו משם, בלי שיפוטיות, בלי לרדוף אותו. כמו שאתה מתנהג עם הילד, ככה אתה תנהג עם הרמים שלך, וככה תנהג, הם התנהגו איתך, ואיפשהו זה מערכת מעגלית של שפה אחידה וברורה. אין בעיה לילד פה להגיד לי, תשמע רב, טעית ב-XYZ, אני אגיד לו תודה רבה. הם מגיעים לכאן, למקום, שיש בו צוות שפותח את הלב, את הראש, את הנשמה. שמים פה את התלמיד במקום הראשון. כאן קודם כל חשוב הנפש של הילד. איך הילד יצא מפה אחרי 4 שנים בתור בן אדם, ולא איזה תעודות יהיו לו. החברות הזאת שבין רם לתלמיד פה מבוססת על זה שאתה, אדם אמיתי איתי, אכפת לך ממני, אוהב אותי באמת ועוזר לי. סיירות, המגמה הזאת היא בעיקר לחוות גיבוש בשטח. אנחנו עושים מסע של שביל ישראל. חודשיים בערך הליכה, ששם עוברים תהליכים מאוד מאוד משמעותיים. כל יום אתה הולך ויש לך קושי ויש גשם, אבל חברים שלך עוזרים לך, אתה עוזר להם. חוצה ישראל זה משהו ממש לא מובן מאליו. זה פשוט מטורף. הייתי בעי כל החוצה, אני פשוט כאילו נמחקו לי חלקים, כאילו הייתי בחלום. הוא היה גילה במגמת הסיירות, שיש לו המון כוחות, שהוא יכול להניג. אני לא הכרתי את הבן שלי, שיש לו את הכוחות האלו. אני ישנתי עם החניכים שלי -3. עכשיו תחשוב, בן אדם שהגיע וקושש עצים, והיה לנו רק קר, ובישל כשהוא לא היה לו כל כך קל, וב-3 בלילה, מישהו צריך לשמור ב-3 בלילה. כל מי שנמצא שם יש ביקורת על כל אחד. אבל אתה לומד לראות את צד האור, ואתה לומד לראות את המורכבות, ואתה אומר לו בעדינות, תשמע, יש לי קושי ש... וכו' וכו'. זאת דרך ארץ. כשהילדים מסיימים את השמיל, אתה רואה הורים שצובטים לעצמם בעל חיים. כלומר, זה הילד שלי שהגיע לפה בכיתה ט', במגמת סוסים, מסלול בין 4 שנים, שבסופו תלמידים ניגשים ל5 יחידות בגרות. תלמידים לומדים את סגנון הרכיבה האנגלי, נעשות הרבה מאוד פעולות מסביב כדי ליצור את הקשר עם הסוס, כמו הברשה, כמו הטיפול בו, כמו הקשר עין, כמו לראות את שפת הגוף של הסוס. יוצרים קשר עד למצב שהסוס והרוכב הם אחד. נותנים לך לעשות מבחנים שמקדמים אותך 7 שלבים, ובסוף אתה מוציא תעודת מדריך שנותנת לך דחיפה גדולה לחיים. הסוסים שינו אותי, המגמה שינתה אותי, חברותא שינתה אותי לטובה. מסלול אילוף כלבים הוא מסלול בין 4 שנים, שבסופן תלמידים ניגשים ל5 יחידות בגרות, שבמהלכו תלמידים לומדים פעולות אילוף בסיסיות, וכלה בפעולות שנעשות בחוץ, מחוץ לבית, בין בעלי חיים אחרים, בין בני אדם שנמצאים בחוץ, פעולות של תקיפה, של חיפוש. באתי לשם מאפס, לא ידעתי כלום על הכלבים. יצאתי משם, יש לי ידע ענק בכלבים. אני נהנה פה עם הכלבים, אני עובד איתם, אני משקיע, אני נותן את עצמי. אני לומד כאן הרבה, אני מתקדם מאוד בחומר, אני חוזר אחר כך לכלבייה ואני מיישם את זה, אני עובד עם הכלב שלי כמו שצריך, אני טוב לי עם זה. במוזיקה, התהליך הנגינתי, אני חושבת שהוא נותן כוח מאוד חזק, ופתאום הילד הזה שלא עשה קודם כלום לפני כן, ואף אחד לא האמין בו, פתאום הוא עומד על הבמה ומנגן ומתקדם.
יש לנו את המורים ברמה הכי גבוהה בארץ, וכל מי שאתה רואה כאן נמצא כאן מרצון, כי אתה באמת רוצה, כי אתה באמת אוהב את זה, כי אתה מוציא מהנפש שלך, נותנים לך לצעוק עם הנפש החוצה. גיליתי את הילד שלי מחדש, וראיתי איך פתאום הילד פורח. דואגים לכל ילד וילד. זה לא סתם עוד בית ספר של ציונים. ופשוט אתה רואה ילד שהוא פורח. הוא אומר, אוף, אמא, הגיע יום חמישי, צריך לחזור הביתה. אני נוסע, הנוף מתחלף, רואה מבעד לחלום. פתאום אתה מגלה שיש לך משהו על הלב, הרבנים זמינים אליך בכל שעה, מדריכים, אתה יכול לדבר עם החברים. תחושת הקלה שאתה לא צריך להסתובב עם דברים שרשו לך על הלב, יש לך את מין שתף. לסוף המסע. אני לא רוצה שיהיה לו מחנך. אני רוצה שיהיה לו חבר. אני רוצה שיהיה לו קול, שהקול שלי יהיה איתו גם אחר כך. שהוא ילך מפה, שהוא יזכור את המשפטים, שהוא יזכור את המבט. ברגע שהבנתי את המקום הזה ושאני יכול לתת פה את המאה אחוז שלי ונפתחתי ככה, וכאילו אני אגיד ככה, פשוט לא נפתחתי בצורה מדהימה ונתתי את המאה אחוז שלי. אני מוצא את עצמי 3-4 בבוקר בשיחות, ואני מתרענן מזה. זה לא בדיחה, זה באמת ככה. הצוות פה משקיע בצורה מטורפת. שעות, שעות על גבי שעות, בשביל שיהיה לו משהו לעשות הבוקר. בשום מקום אחר אני לא מכיר את זה. הגעתי למצב שאני רוצה ללמוד, כי אני באמת רוצה. כי אני רוצה לשבת וללמוד ולהשקיע. אתה חוזר הביתה, אז מסתכלים עליך אחרת, זה לא זה ש... אוי, שהוא לא לומד, זה שכן, הוא לומד. הבן שלי בעצמו אמר, אתה רוצה להחזיר, אתה רואה שכל כך עושים לך טוב, אתה רוצה לתת בחזרה, אתה רוצה להעניק בחזרה. אני חושבת שכל ילד שעובר את התהליך הזה, הוא יכול להגיד לעצמו אחר כך, כל מה שאני ארצה, אני יכול לעשות. שלום לך ילד, אל תחשוב שלא שמעתי זעקתך, עזוב את הדלת, שכבר מזמן שמורה. שיצאו בני אדם, לא חשוב לי השכלה כמו שחשוב לי שיצא בני אדם טוב, ופה, קודם כל נותנים להם את הכלים להיות מה שהם. בן אדם זה לא מה שאתה רואה, זה לא הקליפה החיצונית, זה לא המותג. שיעור הזה, למדתי בחברותה. חברותה פשוט שינתה אותי והפכה אותי לבן אדם שחושב יותר, שעונה לעצמו גם על שאלות. אני לא רק שואל, אני רואה את העולם עם נקודת מבט הרבה יותר בוגרת. אני יצאתי פה עם תעודת בגרות, יצאתי פה סייר, יצאתי פה בן אדם יותר טוב. להשתמש בכל הכלים שמביאים לך ולקחת אותך, איתך לדרך של החיים. תרגיש עם זה בסדר. תהליך כמו שהם עוברים פה, עוד לא ראיתי באף מקום. זה לא רק בית ספר. זה הפך להיות משפחה שנייה של כולם. הצוות פה, כמו משפחה. בשבילי חברותה זה בית, זה משפחה. שהחזירה לי את הבן שלי לחיים, לחיות, לחברה. הוא פורח, הוא שמח. טוב לו, הוא מאושר. אני שמחה מאוד. התחלתי לחשוב קודם כל על הנפש שלי. כי בגרות אני יכול להשלים בגיל 30, אבל בגיל 30 אני לא יכולה להתחיל לבנות את האופי שלי ואת הילד שאני הייתי.